המצגת הזאת, אני קורא לה במחקרים קצה הקרחון, מדברת על פרדיגמות במחקר, אז השבירה של הפרדיגמות האלו. וכל מה שיש במצגת הזאת, התחלנו מהסלייד האחרון, אבל זה דווקא שירת, הוא קצה, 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 קצה הקרחון. מדובר על מחקרים של קרינת רדיו, שהיא כמובן, אמרתי קודם, החשיפה המרכזית שרובנו היום. אז המטרה של, היא לדבר על להביא מצפר קטן של מחקרים, על שינוי, על פגיעה, על נזקים, על תחלואה. והמטרה היא להראות כאמונה ואמירות כי קרינה בלתי מייננת היא לא מזיקה, וכי הנזק היחיד מקרינת רדיו הוא חימום, שזה מה שאומרים בדרך כלל. כי אין מחקרים שמראים שקרינה לא מזיקה ולא מסוכנת, זה פשוט אמירות שהן לא נכונות. כאמור מדובר רק בחלק קטן למחקרים בתחום, זה, מה זה קטן? זה פצפון, זה כדי להראות עיקרון, אוקיי? עכשיו, יש הרבה אנשים שאומרים, אני מתווכח איתם ברשת הרבה, דרושה הוכחה מעל ומעבר, וגם בכנסת וגם בטלוויזיה, מעל ומעבר לכל ספק. אז דבר ראשון, ההוכחה הזאת תבוא והיא תגיע, מובחר מדי, רובנו נהיה בסוף חיינו כבר, אם נחיה. מי שמחכה להוכחה מעל ומעבר לכל ספק, כנראה שיכתוב אותה בדמו, בבריאותו, או במותו שלו, או של מישהו אחר. אוקיי? כי זה ייקח זמן, זה הבדי קם בסופו של דבר מכריע. יש להתרשם לדעתי, אני לא יודע, זו גישה אולי לא מדעית, אולי כן מדעית, אני באמת לא יודע, אני לא איש מדע, אני אנדסאי אלקטרוניקה, שהתרשם מהצטברות, לדעתי, החומר המחקרי, המחזק מיום ליום את ההבנה כי קרינת רדיו גורמת לשינויים ביולוגיים, ומזקים רפואיים ובריאותיים. ופה תרשו לי להגיד את הביקורת הקבועה שלי, ששמעתם כבר לא פעם, שהמדע היום לא עובד, כיוון שאם יש הצטברות של מחקרים, מגמה. מגמה, והם מצביעים לכיוון מסוים, והם משתלבים ביניהם באיזשהו אופן הגיוני. ומולם יש מה? יש אינרציה טכנולוגית, יש אינטרסים, לא מדע. מכיוון שאז המדע אומר, אז הוא מעל ומעבר לכל ספק סביר. ממתי מדע זה להגיד שאני חושב משהו או רק אם כבר אין שום ספק סביר? למה מדע זה לא להטיל ספק סביר בפרדיגמה ואז להתקדם כך? פה יש לנו ספק סביר בפרדיגמה, שכיום המדע עד כדי כך תקוע שהוא לא מסוגל לנהל איזה דיון, לא מסוגל להכיר בדיון, ואז כל המערכות כאלה, זה בתי החולים, זה קופות החולים, זה הפקולטה לרפואה, זה הרגולציה, זה הכל, אתה לא מצליח למצוא שום גוף שעובד פה כמו שצריך. לדעתי כבר היום יש מספיק חומר מדעי כדי לצמצם שימוש ולצמצם חשיפה ככל הניתן. דרך אגב, גם על זה אני מסכים עם סידצקי, רק אנחנו לא מסכימים מה זה שימוש צמצום ומה זה שימוש חשיפה, צמצום חשיפה ומה זה ככל הניתן. דרך אגב, גם סטיליאן מסכים לזה, אבל אופם. סטיליאן גולדבר. גולדבר, ראש תחום קרינה ורעש במשרד להגנת הסביבה, מסכימים על זה שצריכים צמצום חשיפה, מסכימים על זה שיש השפעות ביולוגיות, מסכימים על זה שיש צורך להתמודד עם זה מיד, אבל כמה ואיך עושים וזה, אין הסכמה. ועוד מילה על איך שמשקרים לנו. שנת 2004 או 2005 השתתפתי בוויכוח על הדור השלישי בסלולר. ואז הסבירו לנו שיותר אנטנות זה פחות קרינה. עכשיו, כמה אפשר לרמות אותי? כמה אפשר לרמות אותי? הרי כל הזמן יש יותר קרינה ויותר אנטנות. זאת אומרת, כשהתחיל הדור החמישי, אז אמרתי, רגע, מה, אני מתייחסים אליי בתור מטומטם לגמרי? כמה זה דור חמש יותר מדור ארבע? פי... בחשיפה, אנחנו עוד לא יודעים עד לכמה נגיע. רגע, בוא נדבר על מה שהיה. בדור ארבע, החשיפה בסלולר, תיקח פה ריחת מהסמארטפונים, כנפק אותו לדור ארבע, תקבל חשיפה בין פי 10 לבין פי 1000, ממה שאפשר למדוד מדור 3. החשיפה מהאנטנות בדור בין 3 ל-4, עלתה להערכתי פי 10, אוקיי? וזה מה שמשם אי אפשר, אתה יודע, אפשר לנחש, אפשר גם להסתכל אחורה וללמוד ממה שהיה. זה מה שהיה בין דור 3 ל-4. דור 5 יהיה כנראה יותר. כמה יותר? אני לא יודע. יכול להיות שיש גם סיכוי שהוא יהיה טוב. אם יגדירו אותו טוב, הוא יהיה טוב. מה זה להגדיר טוב? ופה אני מסתכן, כי תמיד אפשר להוציא את הדברים מהקשרה. אם תגדיר תקן שהוא ביולוגי, ותוודא שסביב אנטנה כזאת שמוצבת בחוץ, ברחוב, אף אחד מהבתים, באף אחד מהחלונות, לא תהיה חשיפה יותר גבוהה מזה, פרסת טוב. אם פרסת אנטנות שהשידור שלהם הוא
0.1 RMS, וואט RMS, במקום 5, שזה האנטנות האמריקאיות שראינו, הם 5 וואט. והאנטנות הגדולות על עמודים זה 20 וואט, כל פאנל. תציב אנטנות של 0.1, שמחבות עצמן בגמר שימוש, לא משדרות, והן עובדות בקלאסטר. אחת משדרת לכולם כל הזמן, וארבע משדרות רק למי שקרוב. ארבע מחבות, רק האחת שהיא הכי רחוקה מכולם, מכל האנשים, היא אומרת שלך לשדר בקרה, זה נקרא. אוקיי? היא אומרת לטלפון שלך, אני פה, אני פה, אני פה. ואז תבדוק מרחקי ביטחון, שהקרינה היא בלתי מדידה, מתחת למינוס 70 dBm. בחלונות של האנשים, אתה תפרוס רשת שגם מהסלולר יהיה פחות קרינה, וגם מהאנטנות יהיה פחות קרינה. סיכוי שזה יעשה, חבר'ה, הוא אפס. כי זה יותר יקר, וכי ההנחת יסוד, שזה לא משקיע. כשזה היה יותר זול, היו מוצאים לזה את המודעות. אם זה היה גוד ביזנס פלן בשביל חברות הסלולר, אז פתאום הייתה לזה מודעות. אני רוצה לדעת אם זה מחיר, אם זה כמות, כי מה שאתה אומר בעצם זה פריסה יותר נכונה. נכון, אבל השקל הוא מורכב מחצי אמת, אני מדבר על יותר אנטנות. אבל אני מדבר על אנטנות בגודל של חצי עת. עם הספק של 0.1 וואט שעובדות בקלאסטר ומחברות עצמן. אני לא מדבר על אנטנות של 5 וואט שמשדרות כל הזמן. ואני מדבר גם על רמה, על משהו שעושים לפני זה, על צמצום שימוש. זאת אומרת, תגדיר סלולר, זה on the go, חבר'ה. זה לא בבית, זה לא בממד, זה לא במרתף, זה לא בחדר שינה. בחדר שינה תעבדו עם כבל. בממד תעבדו עם כבל. באוטו תעבדו עם טלפון, עם אנטנה חיצונית. כשאתם הולכים ברחוב, תעבדו עם טלפון ככה. אבל לא כל הזמן טלפון ככה. לא, היום תסתכלו על החיים של רוב האנשים. זה בממד, זה במקלט, זה בחדר שינה, זה במקלחת, טלפון ככה. והצפי הוא, הרצון, הדרישה היא נונסטופ. כל הזמן לקבל תקשורת. אתה לא מקבלים תקשורת, אתה מתקשר לחברת הסלולר. למה אני לקליטה במקלחת? מחר בבוקר יש לך אנטנה מול הבית. מחר בבוקר, זה לוקח זמן, כן, אבל... אוזניות אוויר, כן או לא, רק בכן או לא. כן, אני משווק אותם. יאללה, אוזניות כאלה, חוטיות. פחות. אבל הכי לא על חוטיות. זה יותר קרינה. עוד בואו נתקדם רגע, בואו נתקדם רגע. הנחת היסוד הראשונה היא לא מעניינת, לא מסוכנת, דיברנו עליה דבר. ומדובר בטעות קשה, נובע מבורות. וזה שהקרינה לא פוגעת על ידי עינון, זה לא אומר שאין מגלון נזק אחרים. לא, חלק אומרים, טוב, היא אולי לא מעניינת, אבל היא כן מחממת. ואם היא לא מחממת, כי קרינת רדיו מסלולר בדרך כלל היא לא ברמות שגורמות לחימום, אז היא לא מסוכנת. זה עוד פעם, מדובר בטעות, ישנם מחקרים רבים שמראים על שינוי והשפעות של קרינה בחומר ביולוגי ברמות שלא גרמו לא לחימום. בכל המחקרים שמראים את זה בזמן האחרון, הבדיקה הראשונה שעושים זה עושים מחקר מקדים, לראות אם החשיפה על העכבר או החולדה או התרבית חיידקים, הביאה לעלייה בטמפרטורה. אם כן, מורידים את העוצמה. ואז מודדים ורואים שינוי ביולוגי גם ברמות שלא מחממות. אוקיי? דוגמה, אלה מחקרים מובילים בתחום קרינת הרדיו שנבדקו שלא גורמות לחימום והנזק לא נגרם מעינון ישיר של החומר הביולוגי. זה מה שאמרתי לכם, תראו את זה לפיזיקאי, אתם כל השערות בגוף שלו סומרות והוא קופץ לכם על הצוואר. אנחנו מדברים פה על מחקר של אלי ליין מ-96, מיותר לציין שהוא איבד את הסטיפנדיה שלו למחקרי המשך. המחקר הבא שהוא עשה היה ב-2006, מיותר באוניברסיטה שלו. ומוטורולה השיקה 3 מחקרים עם דוקטורנטים אחרים שישחזרו את המחקר שלו בצורה אחרת ולא יביאו אותנו תוצאות. המחקר שלו הראה גדיל של DNA שבוצע מתוך תא שנשטף בפלזמה, כיוון השטיפה של הנוזל הוא לכיוון הזה. זה כמו שאתם עושים. אם יש שברים, יעופו השברים קדימה. זה X-ray. X-ray, רנטגן, קרינה מייננת. שברים, רואים אותם גדולים ויפים. זה קרינה מטלפון סלולרי ברמות מיקרו נמוכות שלא גרמו ריצ'ן סו קול סאר סקס סאר לבלס שלא גרמו לחימום שעתיים 2.45 ג'יגה-הרץ קרינה שברים רבותיי. הטענה הבאה שמכחישי נזקים מאז מחקר בודד צ'רי פיקינג. כנסו לאתר שלי, יש לי רשומים 10 מחקרים שחזרו לתוצאות כולל ה-NTP. אוקיי? דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה. סלפור ב-2003, גם במקרה שלו הוא פוטר מהעבודה, איבד סטיפנדיות, מחקר הבא שלו היה ב-2015 או 2011, אני לא זוכר בדיוק.
מוטורולה שיגרה עוד פעם שלוש מחקרים דוקטורנטים שיחקרו אותו דבר. אחד מצא בדיוק אותו דבר, גזו את המחקר, נתנו משהו אחר. השני בערך מצא את אותו דבר, אבל הצליחו ב-PR להפוך את זה, להכביד את זה באבסטרק. רוב אנשים דרך כלל קוראים בכותרת, מי שעוד מעמיק ויש לו הפסקה אקדמית קורא גם אבסטרק, מעט מאוד היום קוראים גוף מחקר. אני קורא גוף מחקר, גל קורא גוף מחקר, אני מתפרפה שגם אתם. סיפרתי לכם על המחקר במשרד הבריאות, על השלרת מים, שבמקום מחקר גדול נעשה מחקר קטן, במחקר הקטן גילו עלייה בפלואורוזיס דנטלי, סיכמו את זה שמכיוון שזה מתאים לתוצאות דומות במקומות אחרים בעולם, אין סיבה לדאגה. וראש הוועדה הבלתי תלויה שהיה חבר של החוקר קיבל את מסקנות המחקר. ומאז, ואז הם אומרים, בדקנו והכל בסדר. זה אימפרסיוניסטי לגמרי. שזה מופיע בסוף המחקר כאיזושהי הערת שוליים, בפי-אר זה מופיע ככותרת, ואז זה נהפך לעובדה מדעית. בדיוק. אוקיי? מה סנפורד מצא, למה אני כל כך פה מתרגש? זה מוח של עכבר בריא, פרוס, אחרי שהרגו אותו. זה מוח של עכבר שהוקרן. רואים את הכתמים? אני אפילו לא מצליח להגיד את החומר הזה נכון, זה סוג של חלבון. זה חלבון, זה אמבוי משהו כזה, כתוב כאן. אלבומין. חלבון הזה דלף מכלי הדם במוח, ולטענתנו, להערכתי, התיאוריה שלי אומרת שהוא יוצר שני דברים. כאב הראש הראשוני שאנחנו מרגישים זה זה, הוא יוצר עוד חומר בתוך המוח, עוד פלזמה, עוד חלבון. בעת החשיפה, כשהחשיפה יורדת, הכאב ראש הזה יורד והוא מתחלף בכאב דומה להנגובר. הניחוש שלי שזה כאב שנגרם ממה שדלף לך, אם יש בו, אם הדם שלך היה מזוהם באיזשהם חומרים, עכשיו החומרים האלה עושים את הנזק הבא. עכשיו, תבקשו מיגל מחקר שמראה מוח של אלצהיימר איך נראה, תמצאו את החורים באותם מקומות. המחקר, אמרנו, היו שלושה מחקרים שעברו על זה אותו, שניסו לחזור, אחד מצב גנזו, אחד הצליחו ככה בפי-אר לעשות לו יפה בעל, להחביא את הממצאים, והשלישי, לא מצא ההבדל בין שתי הקבוצות. לא מצא ההבדל בין החשיפה ללא חשיפה, אתה כבר מחייך, כי אתה יודע בטח את הפתרון. איך הוא לא מצא ההבדל? שתי הקבוצות נראו ככה. מה הסיבה? זה אמיר שליטה שדיברתם עליהם. מצא את הביקורת. קרא את הדאטה. מה? לא, לא. לא. קרא את הגוף המחקר וראה את השיטה שבו הרגו את העכברים, את המחסמים, הרגו אותם עם ליטר אינג'קשן, כמו בסטוברית שמוצאים להורג, במזרקה. הזרקה פותחת מסון דמוח. שתי הקבוצות נראו ככה. איך סייפורד הרג? בחניקה. בתוך צ'יימבר הוא הוציא חמצה, נכניס CO2. המוות הזה הוא מוות ללא איסורים כמעט. אנשים מהשואה יגידו אחרת. אבל שם זה משהו אחר, זה נרדמים, אין סטרס על הגוף, אין כלום, אין פתיחה דם המוח, קבוצה נקייה, קבוצת נקייה, אוקיי? חוקר ישראלי. המדע עובד ככה. אז כאילו מה אתה? אני חושב לך לשאול. מה אתה עכשיו נקרא מאמר? פעם באת נלחץ לי על החץ למעלה. אתה אמור לקרוא מאמר, כמו זמיר שליטה. כמו שצריך. גוף, מחקר, רבותיי, יש פה דוגמאות בהמשך. פרידמן, דרך אגב, הפוישטיק הזה, הפיארים האלה, זה ברמה מאוד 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 פשוטה. ובדרך כלל בטבלה הראשונה של הנתונים יש את האמת, אוקיי? פרידמן, 2007, מציאת מסלול בו קרינה רדיו יוצרת רדיקלים חופשיים, אני לא יודע להסביר את זה, אני מסתכל על זה כבלק בוקס, מונח באלקטרוניקה, מנזת מערכת, כל תהליך פה זה חץ, יש פה אנזים, יש פה כל מיני חלקים שאני לא יודע להסביר אותם. כל דבר עושה משהו, הכניסה זה קרינת רדיו, ברמות שלא חילמו, היציאה זה ERK, רדיקלים חופשיים. זה מה שגומר לנו במערכת החיסון. בגיל שמי קרינה, יש בעיה של רדיקלים חופשיים. איך אני יודע את זה? לא רק ניחשתי. אני יודע גם לתקן את זה. אנחנו לוקחים אנטי-אוקסידנטים, אנחנו מתקנים את זה. יש גם מערכת בגוף, כאילו. נכון, אם תכניס אוכל טוב, אז אצלי זה או 1000 מיליגרם ויטמין C מקופסה, שאני מנצל אולי 100 מיליגרם מתוכו, או 8 תפוחים באותו יום.
יש לו מאגרים, אבל אם את אוספת כל הזמן ומייצרת את זה כל הזמן, זה הנזק במנגנון הזה בגוף. זה המנגנון הטבעי וזה הנזק, אוקיי? הגוף יודע להתמודד את זה ממקורות טבעיים. סטרסים טבעיים, עבד בחום, עבד בחוץ, בשמש, סטרסים טבעיים הוא יודע. תכניסי לו פה לזמן, מקור, כמו שתשימי רעל באוכל. יום יום, יום יום, יום יום, נגמרים האנטי-אוקסידנטים, ואז אתה בדפיציט. אני בדפיציט היום ברמה כזאת, שאם אני חוזר, אם אני ביום רגיל בבית, ואני לא לוקח ויטמין C כבר שבוע, לא לקחתי בפעם האחרונה, ולא אכלתי פירות באותו יום, ולא שתיתי מיץ תפוזים באותו יום, או אכלתי תפוח פרפית לדום, אני מרגיש יום למחרת פחות חזק. יש לי איזו נקודה בגוף שאני מרגיש ששם הדלקת מתחילה, ואני לוקח ויטמין C וזה עובר. אני פשוט על הקצה, אוקיי? אז פה יש לנו גם תיקון, אנחנו יודעים גם את המנגנון וגם את התיקון שלו. אז בידוי כפול זה. אני לא בטוחה אגב שזה תיקון, זה יותר מניעה. שיפור. זה מניעה. אני מרגיש את עובדת כל הזמן על רמות גבוהות, אז את משפרת העמידות. כן. נורה וולקוב, אתם יודעים איזה טרוצקי? טרוצקי? כן. לנין, סטלין, טרוצקי. לנין, טרוצקי, סטלין. סטלין לקח את השלטון, אני מוליף את טרוצקי. הנכדה שלו, היא מדענית במשרד הבריאות האמריקאי, מדענית מובילה, נורה וולקוב שמה. היא נהייתה ב-2012, שינוי בדפוסי צריכת גלוקוז בתוך המוח כתוצאה משימוש בסלולרי. סלולרי עובד, מראים פה את האזורים האלה, סלולרי לא עובדים. להערכתי ולניחוש שלי, זה חלק מתחושת ההתמכרות לשימוש בסלולרי וחשיפה לקרינת רדיו. המוח צורך יותר סוכר, גלוקוז, כיף לו, הוא בעי, מגניב לו. המחקר הזה חזרו עליו הסינים, מצאו את אותו דבר, דרך אגב, זה ממש מיוחד בו, חוץ מזה שזה לא רגול פה, והיא בנאדם מיוחד ומבריק, והיא באה ויצאה מול המצלמות ואמרה, חבר'ה, יש לנו פה בעיה. זה שהיא שייכת ל-NIH, לסוכנות הבריאות האמריקאית, למשרד הבריאות האמריקאית. היא מתוך המערכת. אנחנו נראה בעוד מקרים כאלה. השפעות בריאותיות של קרינה זה מרטין פל. מרטין פל הוא גאון. יצא לפנסיה, הצליח לסרטט את כל המנגנון של שינוי סרטים בבוקרי סיגל, שאני פה באמת, זה הגבול של הידע הביולוגי שלי. כן, זה סרטט לחפור בביוכימים. יש פה המון המון מסלולים ביוכימיים, אחד מהם זה ERK, אוקיי? זה הרדיקלים החשמל, האוקסיד סטרס, והוא טוען ומבסס, זה בעצם המנגנון של כל הפגיעה של קרינת רדיו, אוקיי? ובכל אחד ואחד מהם יש רדיקלים חופשיים שחוקרים אחרי זה ב-DNA, שיש דברים שעושים דפיפה של מחסור, הכל נמצא פה, אני לא רוצה להבין את זה, אני לא מבין מספיק. מרטין פל מאוד פעיל נגד 5G, הוא אומר שזה ממש, איך הוא מגדיר את זה? הצעד הטיפשי ביותר שהם נסו הולכת לעשות, כי הוא אומר שכולם מתמודדים. מחקר הזה הראה נזק למיילין בחשיפה כרונית לקרינת רדיו. העצבים שלנו בתוך הגוף הם בצמא, כל עצב עוטף אותו איזשהו סיכוך, אוקיי? וגם כל הצמא עוטף סיכוך. הסיכוך הזה הוא בעצם שומן, שהוא סופר מוליך, חשמלי, והעצב הוא גם סופר מוליך חשמלי. הרעיון הוא שעל העצב לא יופיע רעש שמגיע מבחוץ, כי הוא כבר הופיע על המיילין, והמיילין ירתיק אותו לאדמה כי ריח מיוחפים. חשמלי, מגרון חשמלי. המחקר הזה הראה שבעצם קורית איזשהו שינוי או פגיעה במיילין כתוצאה מחשיפה לקרינה בלתי מייננת מכל הסוגים. אמיר, הגוף מזהה את השינוי. נתחיל לסיים, כדי שנוכל לשחרר אותם בחצי שעה. הגוף מרחיב את השינוי, הוא שם לב לשינוי ותוקף את המיילין. ואז אתה נשאר בלי ציפוי, ואז אתה עולה ברחוב, מרגיש את הקרינה ברגל, ויש לך כבר התחלה של תורה של נפוצה כנראה, ופה אני הולך הלאה בניחושים. נקסט. בהשערות. כן. קרינת רדיו מקדמת סרטן, זה מחקר שהראה שיש לנו קייג' וקונטרול. זה תאים שהודבקו בסרטן, כן? אבל הקרינה לא יצרה אותם. אבל רצו לראות אם בכל מיני תאים שונים של חשיפה,
האם היה גידול מהיר יותר או אגרסיב יותר. הקייג' קונטרול זה תא בלי חשיפה. זה הבדיקה, זה הקבוצה שלנו נחשפה. פה זה שם, אני לא זוכר מה זה בלימיו. פה זה כבר גבוה יותר, 40 מיליבט לקילוגרם, זה ספיגה של קרינה. ופה זה 400 ופה זה כבר שתי ואט. פה זה מיליבט, פה זה ואט, אוקיי? זה סדר גודל שונה. אנחנו רואים שיש לנו איזושהי עלייה ואז ירידה. עכשיו מקשף לנזקים יבואו ויגידו על המחקר הזה, אחרי שהם יגידו צ'רי פיקים וכל הזה, הם יגידו לא, אין פה, זה היה צריך להיות ככה, אין... לא יכול היה להיות ירידה. למה יכול להיות ירידה? וזה באמת אין לי תשובה. אני מסתכל על הסך הכל, כבר ראיתי דברים שבחשיפה גדולה יותר היה איזשהו, נכנס איזשהו מנגנון תיקון שמשפיע. זאת אומרת, ראיתי את זה באלקטרוניקה, לא ב... נראה פה הורגת את הסרטן. או שזה הורגת את הסרטן. לא יודע, נכנס לזה, יכול להיות שזה מופיע פתאום שיש סרטן ותקף, או מה שנשאר המערכת הפיזיולוגית שם. כאילו חזק מספיק כדי לפרק, להשפיע גם על תאים. יש בתחום הזה תיאוריה שאומרת ש... בגוף, בשלל מסוים הגוף מזהה שיש לו חשיפה של הקרינה והוא מתמודד, אבל ברמות הנמוכות יש לו בעיה, הוא לא מזהה. נקסט, אני רוצה להגיע לאינטרפון, זה סיכון חוצר, זה בשנייה תעביר הלאה, זה מבחינת אחוז הסיכון זה יותר, זה פחות, כאילו תיקון. מחקרים באדום, זה מובהקות סטטיסטית, ככל שאתם עולים יותר למעלה, מובהקות סטטיסטית יותר גבוהה, באדום זה מחקרים שהתעשייה מימנה, וכחול זה מחקרים עצמאים. תתרשמו. מחקרים מה? עצמאים. בלי אימון של תעשייה. אתם רואים שהאחות שלהם נמוכה יותר מאשר הדומים, והם מראים תיקון. זה עולם מתקן קרינה חבר'ה. נקסט, נקסט ונקסט. זה סוגים שונים של סרטן, אותו דבר רואים. נקסט, נקסט. זה ה-NTP. מה זה ה-NTP? שמעתם על ה-NTP? יש לי שתי מחקרים, אני רוצה לדבר על ה-NTP ועל ה-Interphone. ה-NTP הוא מחקר שעשו אותו, מ-2001 התחילו אותו, מחקר ראשוני היה לוודא שהחיות לא נחשפות לקרינה שמחממת אותם, ואחרי זה חשיפה של שנתיים של כמה וכמה, שתי סוגים של חרסמים, עכברים וחולדות, לכמה סוגים של חשיפה, דור שני בסלולר GSM ודור שני CDMA, שכל הדור שלישי בנוי על, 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 על אותו דבר כמו דומה ל-CDMA, ובעצם מה שהמחקר הזה הראה, זה פה, הוא פורסם פרסום ראשוני ב-2012 בהפתעה. מחקר של סוכנות הבריאות האמריקאית, משרד הבריאות האמריקאית, עלה 25 מיליון דולר, פורסם בהפתעה כי הם התחילו את המחקר בהנחת יסוד שאין השפעות. והם באו לבדוק את התקן החומני, כי הם מצאו לבוא ולהגיד, זה תקן מחמיר מדי, בוא נקל אותו. אז הם חשפו רמות חשיפה של... זה בסאר, כן, זה ביחידות של ואט לקילוגרם, ספיגה. 1.5 זה בערך הגבול העליון שמותר בסמארטפון, אבל הסמארטפון מותר 1.5 6 מילימטר מהראש. זאת אומרת, רובנו מדברים ככה, אז זה כבר... טלפון שנותן 1.5 כאן, נותן כאן כבר 3, אוקיי? יצקו את זה בחשבון. ואז הם ראו ש... יש לנו, כאילו, מה שהם ראו זה שיש יותר תחלואה, יותר פנאים קטעים סרטנים, יותר סימנים משוואים ב-DNA, יותר סרטנים משתי סוגים שכבר ראו קודם בהקשר של סלולרי, זאת אומרת, לא סתם סרטנים, והסרטנים שראו קודם בהקשר של סלולרי במחקרים קודמים, אוקיי? בקבוצות שנחשפו. יש לנו מחקר ביקורות, כל הביקורות נענו על ידי, בוועדות הביקורת האמיתיים. יש גם באתר שלי מופיע פירוט מפורט של מחקר ואיך עשו ולמה עשו ומה הביקורת ומה התשובה לביקורת. זה נראה ככה, בגדול, זה הטבלה הראשונה שרואים. לא זוכר איזה סרטן זה... סוג העכברים. זה הגיומה? אז זה קונטרול לא נחשפו, 90 עכברים לא נחשפו, אף אחד לא לסרטנים. לא למלילת, לא לגיל סלב. קלייסי. GSM זה שיטת שידור של דור שני, CDMA זה דור שני של פלאפון, חברת פלאפון, כן? היום, וזה דור שלישי של כל החברות. GSM היה סלקום ופרטנר פאוור, שיהיה לכם רפרנס. ב-GSM ב-1.5 מתוך 90, 3 עכברים,
וחולדות, סליחה, פיתחו את הסרטן הזה, שניים פיתחו את הסרטן הזה, מול אפס בקבוצות הביקורת. בשלוש, רמת חסימה שלוש, גם כן שלוש, בכל אחד מהם. ברמה של שש, שתיים במליגנית הגיומה ואחד בגיל. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש פה יותר סרטנים מהסוג המסוים הזה, בקבוצות שנחשפו. מקשה נזקים יגידו, מה רק 90 פריטים? זה מעט. עכשיו אנחנו הולכים לתעשייה הולכת לחזור למחקר הזה, כמה פריטים הולכת להיות בקבוצת החשיפה, אתם יודעים? מעט. 70. ומקטינים את המספר. כן. אוקיי? כדי לראות פחות. גם פה כשיש דווקא ברמות לקבועות יש פחות. כן. עדיין, יכול להיות שיש כל מיני שינויים, כל מיני גאונים. לא מוספר. ב-GSM. עכשיו, מרכישי נזקים יגידו, מה, רק שלא, זה באחוזים נורא מעט מהתשעים האלה. כשאתה סופר את כל ההשפעות, אתה מקבל ש-1-12 מהאחוזות הושפע. ועוד יגידו שלא רואים פה עלייה, לא רואים פה 3, 6, 9. נכון, לא רואים. יכול להיות שצריכים לזקק את המחקר הזה, להגיע למצב שהוא בודק יותר נכון. נגיד, בוא נבדוק עכשיו 200 פריטים בכל קבוצת חשיפה, ונראה, אולי יש לנו, אולי נשפר את התא, אבל אנחנו כבר רואים פה משהו. עכשיו, הרבה מקשי הזקים אומרים, זה לא מוכיח כלום. אני בא ואומר, תעשה נקסט, ואני בא ואומר, המחקר הזה מעבר הזה שהוא פורע את הדרך, הוא מופיך את הקונספט החומני. עכשיו, אתה תמיד רואה את הרעי שאני אומר, הקונספט החומני. הקונספט החומני זה מושג שאומר, אם הפינה לא מחממת, לא מוכיחה. המחקר הזה לא מוכיח סרטן, אני אומר, הוא לא מוכיח שזה סרטן, הוא לא מוכיח שזה ודאי, הוא לא מוכיח שום דבר חוץ מזה. הוא מפריך לחלוטין את הקונספט החומני. הוא מראה שיש השפעות ויש מנגנוני נזק לקרינה בלתי מייננת על ידי גוף מחקר של משרד הבריאות האמריקאי, אוקיי? מחזק את מחקר המיטלפון ואת מחקר של ארדל. וזה בעצם מה שהוא עושה. The subject question, the long-held assumption, איך זה ניחוש, לא אמרתי, כן? או הערכה. That the radio frequency radiation is no concerns as long as the energy level is low and does not significantly hit the tissue. את זה הוא שובר, המחקר הזה. מחקרי ההמשך שלו יראו פה, אם יעשו נכון, יראו השפעות יותר משמעות. אם מסתכלים יותר ברזולוציה, ואם מסתכלים יותר ברזולוציה, רואים יותר תחלואה, יותר סרטנים, יותר תנאים דם סרטניים, יותר סימנים לנזקים ל-DNA, משקל ולדות קטן יותר בקבוצות החשיפה, ועל זה חזר רזיני. ודיברנו קודם על מגמה. לא רק מגמה פשוטה, אלא גם המחקרים מראים את אותו דבר. אוקיי, זאת אומרת, זה גם פה וגם פה וגם פה, רואים את אותו דבר. רואים נזק ל-DNA, רואים משקל ולדות קטן יותר, כל הדברים האלה. עוד שטיף קטן, תעשה נקסט. מחקר האינטרפון הבא? עובר, תעביר. עוד אחד? דרך אגב, המחקר ב-2018 הוא פורסם סופית, כבר אז היה מוכן PR של אירקלין, 8 עמודים, שהסביר למה המחקר הוא בסדר, ו-PR של FDA, מישהו ב-FDA, לא ה-FDA עצמו, מישהו שעובד ב-FDA פרסם מאמר של 2 עמודים, שמסביר למה המאמר לא, למה המחקר הוא נכון, כמובן שזה מה שזכה לכותרות המרכזיות, וזה היה ה-PR. האינטרפון בוצע, סדד כי חלק ממנו בוצע ב-13 בכזה מחקר בעולם. הכותרת שלו, לא נמצא קשר בין שימוש בסלולר לבין סרטן. בעמוד הראשון של האבסטרקט, תפסיק לך, בסדר? בעמוד הראשון של האבסטרקט היה רמז ראשון. תהיו שרלוק הולמס, חבר'ה, תהיו חייבים להיות שרלוק הולמס. עמוד הראשון היה רמז ראשון. בקבוצת המשתמשים הכבדים ביותר נראה סיכון יתר. לגיום. אבל לא נראה לזה, ולא נראה לזה, ולא נראה לזה, ולא נראה לזה, אבל לזה כן. עכשיו, מה עובר לנו לקורא בראש, אם הוא לא קרא את הכותרת והלך לשתות בירה, או לשחק בסמארטפון, והוא הגיע לשורה הזאת, מה עובר לו בראש? אני לא משתמש קפה. מוטי שעובד בבנק, והוא כל היום, תמכור, הוא מדבר 4 שעות ביום, זה משתמש קפה. ואז מי שממשיך לקרוא, אף אחד לא ממשיך לקרוא. מי שממשיך לקרוא את המחקר, מגיע לדבר הזה. זה אחרי, זה במספר, יש טבלה דומה מאוד בשור עמוד 14 כבר, שמדברת לפני תיקון סטטיסטי, זה אחרי תיקון סטטיסטי. אוקיי? זה במספר 2. רואים את המספר הזה, הנה, זה ה-82% עלייה בסרטן, בגליומה, אוקיי?
למי שדיבר 1,640 שעות ויותר על פני 10 שנים. תעשו חישוב, יוצא 27 דקות ביום. כן. כולם. מי שלא מדבר פה 27 דקות ביום, שירים יד. אני מסכימת לזה, אני מדברת לא. אוקיי. אני מדברת, אני סומכת על המבוטה. אז המחקר נעשה לפני שהיה בכלל ככה. אפשרות אחרת. ועד 2001 עשו אותו. מ-2001 עד 2005 סגרו אותו מבחינת העבודה הפוסט-מחקרית. ומ-2005 עד 2010 כתבו את הכותרת. מזמזם. אני לא צוחק. חבר'ה, כתבו את הכותרת 5 שנים. הם לא הצליחו לסכם את האבסטרקט ואת הכותרת. 5 שנים. ב-2010 הוא יצא לעיתונות, כשהכותרת היא לא אין לינק. ואז סידצקי בא ואמר, חבר'ה, זה לא הכל טוב. בקבוצת המשתמשים הכבדה ביותר, ראינו סיכון. לא רק זה, אלא ראינו במחקר תת שלו, במחקר קטן שלו, בדקו את הסרטן בבלוטות הרוק. לימפה פה. סרטן, לא, הרוק, הרוק. שלושה בלוטות. עכשיו, שלוש הבלוטות מאפשרות לנו לדעת גם סמיכות של המגורה. זאת אומרת, אם אנחנו מקרינים מכאן, אז זאת תהיה הכי דלוקה. אם באמת זה גורם משהו, כן, זאת תהיה הכי דלוקה, זאת היא פחות וזאת היא פחות. מה אתה חושב? מה אתה חושב? כאילו, זה סידצקי, משקל של סידצקי בערך. גילו שהקרובה ביותר הייתה עם אחר בסרטן, אוקיי? הגיבה הכי חזק. עכשיו, את זה, אם מסתכלים על זה בנאצ'ל, הסינים חזרו על זה אחרי שנה. לא, סליחה, בישראל, שנה אחר כך פורסם על ידי איגוד הרופאי השיניים והפה והלסת, שיש עלייה מטאורית בסרטן בלוטות תערוק בישראל, ושנה אחר כך בסין פורסם אותו דבר, אוקיי? ושוב, מדברים פה על השפעה ספציפית, הסתכלות ספציפית, כי אנחנו לא עברו להם מספיק זמן שכל הגוף כבר יהיה רע, ושיראו את התוצאות בכל הגוף אצל כל האנשים, אבל מתחילים לראות במקומות ספציפיים, בסרטנים ספציפיים, במיקומים ספציפיים, במחקרים ספציפיים, רואים מגמה ורואים חזרה. אני יכול להציע רק... זהו, מתחיל. רגע, רגע, רגע. בנימה חיובית. שנייה, שנייה. רגע, רגע. נסתכל. נסתכל, פשוט אנחנו ב... 12:23, שזה... 40 דקות נתנו יותר, קיבלנו יותר. תודה רבה. תודה רבה. אמיר ולגל. פשוט... עלה על כל הציפיות. אני חושב שעשינו פה קורס מהיר בביו-האקינג ובתיאוריה ביקורתית. האתגר עכשיו הוא שלכם. א', כל אחד אישית התחיל לשאול שאלות על דברים שהוא לא רגיל לשאול. ב', התחילו לשאול את המערכת כאן, למה היא כל כך אטומה, לדוגמה, למה בבית הספר לסביבה ומדעי כדור הארץ לא מדברים על קרינה בכלל. למה אם תבוא ב... תלונה על כאב ראש, כאבי ראש מתמושכים לקופת חולים, ירשמו לכם אקמול או משהו כזה, או ישלחו אתכם לבירור נוירולוגי שבו יעשו לכם איזושהי בדיקה עם קרינה. יותר מזה, תבוא תגיד להם, זה קורה שאני מדבר בסלולר, אני אגיד לך, זה לא אפשרי, MRI. אוקיי, תבוא אליהם עם החשש. אז המערכת כיום היא פחות מייצרת ידע ויותר מכחישת ידע, היא בנויה על כוח של מומחים, אלה שקיבלו את הסמכות לפרש את המציאות. הנושא הזה, קרינה, שהוא מגדיר כיום את המרחב הציבורי, וראינו פה אנשים שהפכו להיות פליטים סביבתיים, לא בגלל אקלים ואז הם עוברים למדינה אחרת ושם יותר טוב, אלא פליטים מהמודרניות שהולכת ורודפת לכל מקום. וכאן בארץ כבר אין מפלט, ובמקומות אחרים יש מקומות מפלט שהולכים ומתמעטים. ואז נשאלת השאלה, מה הם הזכויות שלנו במרחב הציבורי, ומהו המרחב הציבורי, ואיך זה קשור לעניין של זכויות אדם. מכיוון שאם אמרנו שהזכות הראשונה של אדם זה לחיים, ופה יש משהו שהוא מעקר חיים ופוגע בבריאות, אין זכויות אדם. אנחנו מתפלקים בפנטזיה על דמוקרטיה, ואנחנו יכולים באמת להתברך בסממנים של דמוקרטיה, במובן שזה שאפשר לכתוב משהו
על שר כזה או אחר, ואתה לא מקבל ביקור מהמשטרה, בינתיים, אבל אם את הזכות לחיים לא מכבדים בשם אינטרסים אחרים, במרחב הציבורי שאמור להיות הנושא של הקורס שלנו, משהו לא עובד. והעבודות שלכם, אני מקווה שבין אם תתייחסו לקרינה ובין אם לכל נושא אחר, תצטרכו לבדוק אותה מנקודת המבט הזו, ותצטרכו להניח שאנחנו לא יודעים, מכיוון שהבעיה הגדולה של בעיות של שאלות באתיקה, זה שמניחים את המציאות. Okay? מניחים שבדיקה כזאת יכולה לגלות איזה גן בעובר, ואז אם נגלה אותו, מה צריך לעשות? וזה סוג הדילמות שרופאים יודעים לשאול. זאת אומרת, הם מניחים כבר את המציאות, אומרים, אני אתקל בדילמה, מה לעשות? יש דילמות כאלה. אבל יש יותר דילמות במקומות שבשביל לגלות אותן צריך לפקפק במה שאנחנו מניחים על המציאות. ובמקרה הזה אנחנו מניחים כל כך הרבה על המציאות, אנחנו מניחים את הרגולציה, אנחנו מניחים את המדע, אנחנו מניחים את האנשים שאנחנו פוגשים מולם, אנחנו מניחים את העולם שלהם, שהוא אומוולט, זה תפיסת עולם שבנויה מהאופן שבו החוויות שלהם והלימוד שלהם והדברים שמגדירים את המקצועיות שלהם, ואז יש לנו התנגשות בין אנשים שבאים משום מקום. שימו לב, משום מקום זה לא קשור להשכלה, כי יש, זה לא קשור להבנה, כי יש. הם באים משום מקום במובן הציבורי. במובן שאין להם פתחון פה, ולכן, כן, אם אמר אמיר, ציפיתי שישימו לי... צצה. צצה, אז זה בדיוק הנקודה, שכרגע האלטרנטיבה היא מתחת לרדאר. אבל מה קורה כאשר עולים מעל הרדאר, אנחנו כבר יודעים. תסתכלו על מה קורה כיום למתנגדי החיסונים. הרדיפה אחריהם שכרוכה בהכחשת המדע, כיוון שאז מכחישים את הנזקים, את כל הנזקים, ואז מכחישים את המדע, זאת אומרת, אתה עושה בגוגל סקולר, אתה מגלה את הדברים שבמשרד הבריאות מכחישים, אז זה מתחיל להיות מסוכן. ואני איבדתי את המצב רוח שלי בשנה האחרונה בגלל הדברים האלה. כי אם האנשים שתפקיד שלהם להגן עלינו, מה שהם עושים בפועל זה להכחיש את המדע, בשם כל מיני דברים, צריכים להתחיל מחדש באיזושהי צורה, ופה החבר'ה כבר יודעים שיש לי איזה חזון שדן לי, ננסה לאסוף כמה דקות זמן בשביל לקדם אותו, של מעבדה שתהיה בשלב זה וירטואלית לביו-האקינג וביו-אתיקה, כאשר ביו-אתיקה זה הקשר של הדיונים הערכיים והתיאורטיים וכל השאלות שמשפיעות על החיים שלנו ועל האקולוגיה. וביו-האקינג זה המקומות שבהם אנשים לומדים בעצמם איך לפענח את הבריאות שלהם ואיך לפענח את המציאות. הם לא חייבים לפנות למומחה מתוך האקדמיה או מתוך התעשייה. ואז אתם נותנים פה דוגמה, כולל ההיבט הזה של ההתנוסות האישית מול קרינה ומה זה עושה לי, ומתוך זה להפיק מסקנות, בדיוק כפי שאני הפקתי מסקנות מהניסיונות השונים שלי בגוף וסביבה מסוגיות שונות. ואז אני אשמח מאוד אם ברגע שיהיה את הפלטפורמה הזאת נשתף פעולה, וזה תהיה דרך לתת לכם הכרה פה בתוך המבנה הזה, בתור עמיתי מחקר או פרויקטים או משהו כזה. זה אומר שאני מצפה להמשך שיתוף פעולה. ושוב, מודה לכם מאוד. כל הכבוד. אגב, אתם לא יודעים, אבל היה פה איזה איסוס עד כמה יגיעו לשדה של קרינה, כפי ש... תודה רבה. תודה.